כמה שמעתי על הנפטר, כמה שבחים שמעתי על הנפטר, על כמה אהבה ורחמנות היה לו לזולת, כמה לפני הכל הוא היה בן אדם. לכן בפרשת השבוע, פרשת נוח, כתוב איש, צדיק, תמים, היה בדורותיו. מי זה היה? נוח, איש, צדיק, תמים. צדיק, כולם יודעים מה זה צדיק. תמים, כולם יודעים מה זה תמים. אבל איש, לצערי לא כולם יודעים להיות מה זה איש. בתורה יש מחמאה הכי גדולה שיכול לקבל בן אדם. זה שקוראים לו איש. משה רבנו קראו לו איש האלוקים. יעקב אבינו איש תם יושב אוהלים. ונוח איש צדיק. מה זה איש? לפני כיפה, לפני זקן, לפני כובע, ז'קט, תהיה בן אדם. מה זה שווה? אתה שם תפילין, אתה שומר שבת, זה חשוב, זה חובה. כל יהודי צריך. אבל מה זה שווה? יש לך תפילין בשבת, אבל אתה מדבר לשון הרע על אחרים. אתה כל היום שופט אחרים. אתה רואה אנשים, פרצוף שלך כל הזמן על הרצפה. מה זה שווה שאתה מניח תפילין? יש כיסוי על הראש, יש תפילה, אבל אין כבוד אחד לשני. מה זה שווה? מה זה שווה? אומרת התורה, קודם כל יהיה איש. נספר לכם משהו. יום אחד היה רב אחד. הרב הזה היה זקן, גר ברוסיה. בשביל ללכת ללמוד תורה הוא היה צריך 45 דקות ללכת. איך שהוא יצא עם עוזרים שלו ללכת, בא אחד מגמגם. היה אומר לו, ארבע דקות, מילה. עד שהוא הוציא אמר לו, סליחה, איפה גר? 20 דקות, מה הוא שאל אותו? איפה גר בן אדם שמכין כובעים? הסתכל אותו זקן רב. אמר לו, אני אקח אותך, אני אקח אותך, תבוא איתי. שעה וחצי לקח אותו עד לאיש הזה. דפק בדלת, אמר לו, הבן אדם הזה מחפש אותך, תעזור לו בבקשה, בלי הרבה מילים, מה צריך הוא ישלם, תן לו לך. כמה דקות, הוא בא לשאול אותו, אמר לו, אל תשאל. אני אקח אותך בחזרה לאיפה שנפגשנו, אתה משם צדיק שלי, תחזור הביתה. בסדר? אמר לו, תודה. עוד שעה, זקן, לא צעיר, זקן. שעה וחצי חוזר, כמה זה שעה וחצי בשעה וחצי? שלוש שעות. כמה הוא צריך ללכת ללימוד שלו? 45 דקות. זקן, 4 שעות. הגיע לכולל שלו לישיבה, מתיישב על הסטנדר, אומר להם, צדיקים, כתוב במשנה אבות, במקום שאין איש, תשתדל להיות איש. אמרו לו, רב, הכל בסדר, חס ושלום, רב, אתה מרגיש טוב. אמר להם, צדיקים שלי, איפה שאין אנשים, תהיו אנשים. ואם אתם רואים שאין אנשים, תהיו אנשים. רב, אתה בסדר? רב, הכל טוב? אמר להם, תקשיבו, במקום שאין איש, השתדל להיות איש. נרדם. אמרו, מה קרה לרב? מה קרה? אולי לא מרגיש לו טוב. אחרי שעתיים, רב מתעורר. השתבח שם הולד. רבותיי, אנחנו נלמד משנה באבות. פרק, הרב, כן צדיק. הרב, בסדר? כן צדיק. הרב מרגיש טוב. כן צדיק. אז הרב אולי יסביר לנו משהו, סליחה. כולם פה שאלו שאלות שהרב ישן. הרב כתוב במשנה גם, לימוד תורה כנגד כולם. הדבר הכי חשוב בעולם זה תורה. אמר להם, נכון צדיקים. נו הרב, יש לי שאלה. שמענו מהעוזרים שלך למה איחרת.
אנחנו שמענו שאתה איחרת כי היה מגמגם אחד ששאל שאלה. ואתה לא ענית לו, אלא לקחת אותו. אמר להם, נו, ומה לא עובד? אבל הרב, כתוב, תלמוד תורה כנגד כולם, ואוי למי שמבטלה. הרב, סליחה מהרב, אבל הרב ביטל פה 3-4-5 שעות תורה. אם הרב לא היה הולך שעה וחצי, היה לו חזור, זה 3. ועוד שעתיים ישן זה 5. 5 שעות, לא חבל? אמר להם הרב, סליחה, אבל אני מתבייש שאתם לומדים אצלי. אמרו לו, למה הרב, שאלנו שאלה, מה אסור לשאול? הוא אומר, מותר, אבל כזו שאלה, זה בושה שאתם שואלים. למה הרב? הוא אומר, תראו, מה אתם חושבים, שיכולתי להגיד לו איפה זה? יכולתי להגיד לו איפה זה. מה אתם חושבים, שנהניתי ללכת 3 שעות, אני זקן? לא נהניתי. אבל, אם אני הייתי אומר לו איפה זה, והוא היה הולך, הוא גם ככה מגמגם, עד שהוא אומר מילה 5 דקות, הוא גם ככה מסכן, מתבייש. הוא היה מגיע בדרך, מתבלבל, עוד אחד שואל, עוד פעם מתבייש, ועוד פעם מתבלבל, ועוד פעם שואל. וככה מסכן, יום שלם הוא היה מגמגם, מתבייש ושואל. לא שווה ללכת 3 שעות הלוך חזור, לישון שעתיים, בשביל שיהודי לא יתבייש. אתם מסתכלים על 5 שעות ביטול תורה, אבל כתבה המשנה שביטולה הוא קיומה. יש רגעים צריך לסגור ספר ולקיים מה שכתוב בספר, ולא רק ללמוד. ללמוד זה חשוב, אבל יותר חשוב זה לקיים את מה שלמדת. ולא לבייש יהודי, זה לקיים את התורה הכי חשובה בעולם. מרן חפץ חיים, יש לי שאלה, כמה תפילות יהודי מתפלל ביום? 3 תפילות? אני לא מכיר בוחרי כמעט שלא מתפלל 3 תפילות ביום. מרן החפץ חיים לא היה בוחרי, אבל הוא בא מרוסיה. והוא היה מתפלל 3 תפילות ביום. והוא הגיע יום אחד לאיזה מקום, בצד שני של רוסיה. כולם חיכו, מרן חפץ חיים. הוא הגיע ביום הראשון, הרב שם אמר, קבלו את מורנו ורבנו ועטר את ראשנו. וחפץ חיים מסתכל שזה שקיבל אותו, פנים שלו נהיו לבן. הוא ראה שקצת, הוא מקנה איזה כבוד הוא מקבל והוא לא. הלך הביתה, נרדם, בבוקר העירו אותו, אמר, אני לא מרגיש טוב, אל תעירו אותי. טוב, מנחה, אני לא מרגיש טוב, אל תעירו אותי. ימים. אני לא מרגיש טוב, אולי ניפגש, נעשה פה קצת פה מה שאפשר, אני לא מרגיש טוב. מתי חוזרים? מה, מחכים לך בכנסת, תפילה, הצדיקים צריכים 3 תפילות ביום פה, אמר הצדיק. מה, מרן לא מתפלל? מתי נוסעים הביתה? אני כבר לא מרגיש טוב. חזר הביתה. אבל מישהו אחד אמר לו, הרב שאלה, הרב לא מתפלל? אולי הרב מעל כולם? אמר, אני מתפלל. איפה? אמר, התפללתי לבד. מה, לא במניין? מה, יחידי? מה, יש קורונה? סגרים? למה לבד? אמר להם, מה זה שווה שאני אבוא למניין? ומישהו שם מוכל את הלב ולא יכול להתפלל בשקט. יש מישהו שם שבגלל שאני נכנס כואב לו, למה שאני אבוא? צדיקים אמיתיים לא עושים רע לאף אחד. צדיקים אמיתיים חושבים על כל אחד ואחד שעומד מולם. אני אסיים בשאלה אחת. הרבי מלובביץ', ובזה ככה אני אסיים כדי שתוכלו לשבת ולאכול. הרבי מלובביץ' שואל שאלה יפה. הרי האיבר הכי חשוב בגוף של האדם זה לב. מוח, אם חס ושלום מת, בן אדם חי. אבל אם לב מת, בן אדם מת. כולנו אנשים שאוהבים ימין. ימין השם עושה חיל, שמאל, יאיר לפיד, דוחה, ימין מקרבת. כולנו אנשים ימניים. אם אשכחך ירושלים תשכח, ימיני. אז יש שאלה של רבי מלובביץ' שהוא שואל. יש בגוף איברים הכי חשובים, הם באמצע, יש אחד. ויש זוגות, 2, 2, 2, רגליים, ידיים, ריאות.
אומר רבי מלובביץ', האיבר הכי חשוב בגוף, הוא לא נמצא באמצע בצד ימין, דווקא בצד שמאל. מה זה האיבר הזה? לב. אומר, למה בשמאל? אם זה האיבר הכי חשוב, הכל אנחנו יודעים, ימין, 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 שמאל, דוחה, למה בשמאל? אומר הרבי מלובביץ', כי הלב הזה הוא לא בשבילך. הלב הזה הוא בשביל כל מי שעומד מולך. וכשהוא עומד מולך, זה צד ימין שלו. הלב זה לאנשים שעומדים מולך. תן להם את הלב שלך. תכבד אחד את השני. תעשו כבוד. אנחנו, אנשים המבוגרים יודעים מה זה כבוד. איך אני אומר את זה? אם אנחנו היינו ילדים, לא עזרנו לזקן לעלות שקיות הביתה, היינו מקבלים מכות בידיים. מכות בידיים. אם אבא או אמא היו רואים, לא עזרת לזקן, מכות בידיים. היום ילדים צעירים לא רק שלא עוזרים לזקנים, הם נותנים מכות בידיים לזקנים, לגנוב להם כסף של ביטוח לאומי, לקנות סמים. איזה עולם משוגע נהיינו. פעם, אבא ואמא, אני מספר את זה, אבא ואמא היו נכנסים הביתה, ילדים היו על הרצפה מנשקים רגליים. ידיים, ראש. היום ילדים שלום לא אומרים לאבא ואמא. אין טיפת כבוד. קהל קדוש, עדה קדושה. אני בטוח שכולם פה, השתבח שמו לעד, מבינים, מקבלים. אני בעזרת השם מאחל לנו שאת המוסר הזה, את הדרשה הזו, ישמעו ויבינו הנכדים והילדים שלנו. שתמיד ייתנו לנו כבוד כמו שמגיע לנו. מה? הילדים פה שאלו שאלה, מי זה הילדים? אפשר? מי זה הילדים? הילדים שאלו שאלה, מה הם צריכים לעשות בשנה של ההורים? אז קודם כל, זה השנה הכי קשה שיש להורים. זה השנה שיש בדין. 12 חודשים לדין, כותב הראשית חוכמה. הזוהר הקדוש מביא, זה שנה שלמה של משפט. זה שנה שלמה שההורים נשפטים. ובשנה הזו אי אפשר להחזיר להם בבגדים, בנעליים, במותגים, בטיולים, במסעדה, בפלוב, באושפלו. זה לא יעזור לאבא ואמא. מה שעוזר להורים שהילדים יכולים לעשות זה שלושה דברים עיקריים, ככה כתוב בזוהר. אחד זה לא לפספס קדישים של הבנים. וכמה שיותר לעשות תורה, מצוות ומעשים טובים. כי מה שלוקחים עכשיו ונותנים להורים מתנה, זה רק מה שהם לוקחים איתם שעולה הנשמה. איפה הראיה? מה הראיה? מה ההוכחה? שאדם בא בשבעה מספר על הנפטר. הוא מספר על איזה אוטו הוא נסע? לא שמענו את זה, נכון? הוא מספר, או, איזה בית הוא היה לו. וואה, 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 ארבע קומות. מספרים את זה על הורים? לא. איזה בגדים הוא היה לובש, הכל היה פולשארק. מספרים את זה על אבא ואמא אחרי? לא. כל דבר שאבא ואמא עשו, בהספד ובשיבה, לא מספרים על מה הם עשו. מה כן מספרים? על מה הם עשו למען אחרים. אבא היה נותן למישהו שאין. אבא היה עוזר למי שאין. אבא היה מרחם למי אין שבת? כך. למי אין אוכל בשולחן? שים לו. מה חסר לו לרכב, לבית, משכנתא? כך. אומרת המשנה, כל מה שאספת לך, אינו שלך. מה שאדם עשה לעצמו, זה לא שלו. אבל כל מה שאסף לאחר, שלו. מה שנתתי לאחרים, את זה הזכירו לי. זה שלי. לכן, אחרי 120 של ההורים, מה שעושים, זה עושים למען אחרים, וכל דבר שעושים למען אחרים, לעילוי נשמת אבא ואמא שלנו. למה? כי זה בעצם מה שמעלה אותנו. אם עכשיו אדם פה יגיד, כל דבר על הנפטר, עבירה, סתם לצורך העניין, אדם חילל שבת, מה יגידו? אבא שלי היה אדם טוב, כל שבת היה מניע אוטו עושה מנגל. איזה אבא צדיק היה לי? אין דבר כזה, נכון? מי שהיה לו אבא כזה, הוא מתבייש, הוא לא יגיד את זה. כי עבירות זה בושה לנפטר. אבל מצוות זה תוספת לנפטר. כל עבירה ועבירה, עכשיו בחורה נפטרה, לא עלינו, בסדר? לצורך העניין. בחורה נפטרה.
הבחורה הזאת היה לה הרבה חברים. היא הייתה גוליית כל היום מטיילת. כן, לבריאות. אחרי 120 שנפטרה, נגיד עכשיו מישהו עומד בשבעה שלה, מה הוא יגיד? איזה אמא הייתה לכם, איזה אחות הייתה לכם, וואי וואי וואי. כל יומיים בחור חדש, היא עשתה כיף, משהו. זה בושה, נכון? אף אחד לא מזכיר את זה למפטר. למה? כי זה עבירה, העבירה זה בושה. מה מזכירים? דברים טובים, מצוות. אישה שעכשיו הייתה עושה הפרשת חלה, היא תתבייש בזה אחרי 120? לא. אז כל מצווה ומצווה שאפשר לעשות לעילוי נשמת, ובעיקר אומר הזוהר, זיכוי הרבים. שיעור תורה, עוד תורה, שאנשים ישמעו, שאנשים ישתנו, שאנשים ישנו, זה מה שעוזר ומטיב לנשמה. כי מה שעכשיו הנשמה צריכה, זה רק רוחניות. ורוחניות זה קדיש, תורה וזכות הרבים. חסד, הרבה חסד. וזה מה שמתאים. בנות, ודאי, בנות יכולות לקרוא לעצמם עם חס שלום, שבת, צניעות, קדושה, תארה. שהשנה הזאת בעיקר, זה התחלה, אחר כך אפשר גם להמשיך. שהשנה הזאת יקבלו על עצמם, לשמור על עצמם למען ההורים שלהם. למה? הראשית חוכמה אומר, קוראים להורים, אומרים להורים, בוא, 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 רגע, בוא. זה מה שאתה השארת למטה. נכון? זה שלך. זה עושה הרבה למטרה. זה עושה לי רע, עושה לאחרים רע. ואתה הבאת אותו, אתה אחראי עליו, ואתה תיענש על זה. ההורים נאנשים בגלל הורים. בעולם הזה ילדים נאנשים בגלל הורים, בעולם הבא הורים נאנשים בגלל ילדים. ככה כתוב. מעשה אבות, סימן לבנים. ובנים על אבות, ואבות על בנים. מה שאבא עושה בעולם הזה, ילד משלם כאן. אבל מה שאבא הולך אחרי 120, והילד עושה, אבא משלם שם. למה זה מה שאתה השארת? בחיים זה הכל גלגל. עין, עגול, גלגל. עולם, עגול, גלגל. אתה היום רוצה לנסוע ברכבת. אתה רוצה לנסוע באוטו, באוטובוס. צריך גלגל. בשביל לנסוע נכון צריך גלגלים. השאלה היא, נוסעים נכון. בסדר צדיקים? השם יברך את כולם. בכל הברכות שבתורה כולה. אני מקווה שחיזקתי, שמחתי, ואני שמח ששמחתם בבואי לכאן. אני מודה לכם על שותפות בארגון, בזיכוי הרבים, על העזרה והתמיכה שאתם תומכים כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדירה יום יום עד 120 בחיים. למען הנשמות החיות שלנו והנשמות שכבר לא איתנו. כל השיעור הזה היה מוקדש לעילוי נשמת דוד בן אפרפר. הקדוש ברוך הוא יניח נשמתו בגן עדן, אמן ואמן. ברוכים תהיו בכל הברכות, כל אחד לפי מעלתו ודרגתו. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.